Just do a nice picture. Yes, ma'am. Yes. Good angles. Good angles. Make all over there. Just from this side. No. Yeah, I okay. I'm sorry. טוב. אז אני מתחילה. הריני באה לקיים מצוות הפרשת חלה, לתקן את שורשה במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. אמן. הרי זאת חלה. Now it's a big moment to pray yes. and to ask for God what you want, what you peace want. And love and all wishes. You, it's a big moment. Yes. יהי רצון מפניך, יהי אדוני ואלוהי אבותינו, שהמצווה של הפרשת חלה תחשב כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה, ותחשב הרמת החלה שאני מרימה כמו הקורבן שהוקרב על המזבח שנתקבל ברצון. וכמו שלפנים הייתה החלה נתונה לכהן, והייתה זו לכפרת אבונות, כך תהיה לכפרה לאבונותיי, ואז אהיה כאילו נולדתי מחדש, נקייה מחטא ואבון, ואוכל לקיים מצוות שבת קודש בימים הטובים, עם בעלי וילדינו, להיות ניזונים מקדושת הימים האלה. ומהשפעתה של מצוות חלה, יהיו ילדינו ניזונים תמיד מידיו של הקדוש ברוך הוא, ברוב רחמה וחסדה, וברוב אהבה, ושתתקבל מצוות חלה כאילו נתתי על הכהן. וכשם שאני מקיימת מצוות חלה בכל לב, כך התעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא. לשומרני מצער וממחרובים כל הימים. אמן. יהי רצון מלפניך שתרחם על כל איש ואישה, קטן או גדול, יחיד או רבים, מעמך ישראל, אשר משרויים בצער. אנא אדוני, תצילה מצרתם. ברכה מברכותיך, אחזרם בתשובה שלמה, ותגלנו גאולה שלמה למען שמך, כמו שכתוב, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. To pray for all the soldiers and all the people and for all the world to be in peace and to be healthy and for as our family all family חיה בואי תכיני, מאיה בואי תכיני.